נוסעת, מגורשת ממקום למקום, כשמתארחת אצל קרובים, פתאום נותנים לה כסף לנסיעות או כרטיס אוטובוס, וככה היא יודעת שהיא כבר לא רצויה, לבושה בחליפה די אלגנטית, חליפה בהירה, אפילו לבנה. אישה רוכשת טוב, נער נוסעת, סך הכל בת 40, רווקה ולא מתהוללת, מישהי שנדדה לשוליים בלי להרגיש, רק כרטיסי האוטובוס שנותנים לה בנדיבות, עם תוספת של 15-20 שקלים לפלאפל, פיצה ושתייה קרה, הקלידו לה את מצבה האמיתי בעולם. וזה בגלל שהייתה תמימה מדי, נדיבה מדי, נטולת אגו כמעט ובלי שום תאוות נקם, שלא לדבר על טיפת מרירות. חליפה בהירה, אפילו לבנה, אישה רוכשת טוב, נער נוסעת, מתמסרת לרצונות הקרובים השונים. בוא תעשי טובה, תשמרי לי קצת על הילדה, אנחנו נוסעים לחול, יש לי פרויקט, אל תשאלי מה זה חשוב, חזרות, צילומים, הפקה, ואמא שלי חולה, אולי את יכולה להיות אצלה חודש, לעזור לה להתרחץ, להכיל אותה, למה לא? אני אוהבת את אמא שלך, היא כמו אמא בשבילי, בטח בטח אנחנו רוצים לשלם לך, חס וחלילה, אנחנו משפחה. חליפה בהירה, אפילו לבנה, כך היא מטלטלת מצפון לדרום, ללא חפצים אישיים, בלי מזוודה כמובן, הכל מרוכז בתיק אחד קטן לא מורגש, אישה רוכשת טוב,